שלום לכולם, אה, אתם לא רואות. כבר נפתח לכם. שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב ורב טוב ולא משנה מתי אתם יוצאים במפגש הנחמד הזה. שלכם לכולנו, כמה שיותר טוב כמה שיותר מהר לי קוראים שייקוני המפחיד בלי משקפיים, תכף אני חוזר למשקפיים. אנחנו במפגש תמך, מספר 2 בקורס ניתוח מידע עסקי ממוחשב. אנחנו רוצים להמשיך לעבוד על אקסל, גם היום השיעור יהיה יחסית חפיף נחמד. תרגישו חופשיים לעצור ולבקש האטה בכל שלב, אבל גם היום הנושאים הם לא מורכבים. נעסוק בעיקר בהיבטים עיצוביים והצגתיים של גיליון ונעשה כמה, כמה מאוד מאוד קטנים על נתונים, uh, יש לא מעט uh, תכנים, אנחנו נרצה לכסות uh, חלק מאוד מרכזי גם מהתכנים בסילה, כי אנחנו תמיד עושים סוג של הכנה לסילה, ואני מזכיר ואומר שבקורס הזה אתם לא לומדים רק מהסילה או רק מהתמך, אתם לומדים גם וגם, וזה כמובן יהפוך להיות יותר ויותר מהותי הגם וגם הזה, ככל שנתקדם לנושאים מורכבים יותר. אנחנו עדיין ברמת הבסיס, ועוד uh, רגע אנחנו נתחיל לעבוד. עכשיו את עם האייפד, אני לא יודע אם את יכולה, אבל תנס, את יכולה להוריד מאתר קובץ? יופי. אז אתם יכולים להיכנס לאתר, אני אשלח גם את הקובץ הזה בזום למי שנמצא ולא יהיה לו להיכנס לאתר. את הקובץ שאיתו אנחנו נעבוד, שזה בעצם הקובץ הרגיל שמחבר את הקורס, שמתעדכנת ממפגש למפגש, כדי שתוכלו גם, אם תרצו, לעבוד תוך כדי או כל דבר אחר. בסוף המפגש, כהרגלנו בקודש, אנחנו נעלה את גרסתו המעודכנת לאתר. So, זה הסיפור שלי, וזה הסיפור שלכם, ואני משתף את המסך, והנה אני, והנה אתם. ואני מקרין לך, ואני מקרין לך. כן, בייפד זה לפעמים מצפח, בגלל זה שאלתי. לא נורא, תכף תציג על הלוח. כאן יש לנו את התכנים שאנחנו רוצים לעבור עליהם, אין לי מה לתת יותר מדי מבואות, גם ככה נתתי יותר מדי. רק להגיד, גם לפני וגם אחרי, כתזכורת, שאחרי המפגש הקרוב, עד ליום ב' הקרוב, צריך להגיש את יחידות 3 ו-4 בסילוש, יחידות גם נחמדות, אז בואו נראה. מה שלא מופיע. עכשיו, לפניכם רשימת הזמנות. של לקוחות. אנחנו בעצם באים ואומרים, יש לנו אקסל, אקסל מכיל תאים, התאים מסודרים בצורה של טבלת נתונים, אנחנו רוצים להיות מסוגלים להציג אותם. זה שאני קופץ מצד לצד חבר'ה, כדי שהחבר'ה בכיתה יוכלו לראות גם, אז רגע. אני אראה את הדבר הזה, מיד זה יופיע. יש לנו כאן רשימת הזמנות של לקוח, אם אתן רואות את זה, אני צריך את ה-Meeting ID, חכו רגע. סורי. למה זה כאן? אה, זה פה מופיע. 896-7516-9026. זהו, הפרעה אחרונה, חוזרים לעניין. רשימת נתונים, שוטף אותה, תראו איזה יפיי, תודה. רשימת הזמנות של הכוח. זה לא עובד? תודה. יופי. עכשיו. יש לנו כאן כל מיני נדרשים לגבי הרשימה הזו, שכבר אפשר לראות דרך אגב שהיא קצת מכוערת. כלומר, יש לנו כאן רשימת מקטים, רשימת מוצרים, אבל הכותרת לא לגמרי ברורה איפה הכותרות ואיפה הנתונים, וחלק מהכותרות הן קצת מעוותות. כלומר, אתם יכולים לראות שכאן כתוב מחיר ליחידה לפני, מחיר ליחידה כולל. זה לא ברור. כנראה שכאן מופיע מלל רחב יותר, ואני יכול להיווכח בכך על ידי לחיצה על דאבל קליק. כלומר, צריך טיפה לעצב פה את הדברים, לפני שמתחילים לעבוד, וזה בעצם הדגש המרכזי של המפגש היום. מה אנחנו רוצים לעשות? קודם כל ביקשו ממני, וזה נכון באופן כללי, לצרכים של התרגילים שלנו, להעתיק את הטבלה למיקום חדש. למה? כי אני רוצה שיהיה לי את התרגיל בנפרד ואת הפתרון בנפרד ולא ללכלך אותו עם הפתרון בתוכו, מה שמקשה מאוד הלמידה בהמשך. אז זה מה שאני אעשה. איך אני מעתיק טבלה? כליל. אני יכול לקחת פשוט את כל הטבלה, לסמן אותה, ו ctrl C, ctrl V, מה שהעתקה והדבקה, דרך לפעמים יותר נוחה, אם אני לא רוצה לפספס שום דבר, היא לקחת את השורות כאן, פשוט לסמן את מספר השורה העליונה, ללחוץ ולגרור, באופן כזה אני בעצם מסמן את כל הערכים בשורה ואני מוודא שלא פספסתי כלום, גם אם יש משהו בהמשך שכרגע לא רואים על המסך ואני רוצה להעתיק גם אותו, זו השיטה שבה אני אנקוט כרגע, היא קצת יותר מהירה. אחרי שסימנתי את השורות שאני רוצה להעתיק, אז כמובן קופי או העתק, וכאן, אחרי שירדתי לפה לחלק של הפתרון, יש כלי מאוד מגניב, אני לוחץ על מספר השורה, לחצן ימני, ובמקום ללחוץ הדבקה, שזה יכול להיות מבאס, ולמחוק לי חלק מהנתונים שמתחת, אני אשתמש בכלי שנקרא, אוסף שורות או תאים שהועתקו, insert copied cells, ומה שזה עושה, היי, זה דוחף אותי למטה, ומכניס את השורות הרלוונטיות. שי, זה היה מהיר מדי עוד פעם. אין בעיה אחים ואחיות. אני אומר פתרון. ראשית, רצינו להעתיק את טבלת הנתונים כולה. אפשר לעשות זאת באמצעות קופי ופייסט, שחלקנו מכירים, קונטרול C וקונטרול V. אבל אנחנו הצגנו דרך קצת שונה. סימנו את כל השורות של הטבלה שמעתיקים, וכשאני מדבר על השורות, אני מדבר ממש על המספרי שורה, לחיצה וגרירה. שייקה, אפשר שאלה? כן. איך, ה... איך האינטגרציה עם מכשירי אפל בעניין הזה של האקסל, כאילו זה שימוש יחסי חלק או שצריך להגיד כל, כל, כל מיני עם דברים? דברים? עם, אייפד, עם אייפד לפעמים אתה אוכל לוקשים, עם, עם מק זה פצצה. חוץ זה מ... זה פצצה? כן, חוץ מחלק מהיישומים הסופר מתקדמים, אינטגרציה לפאור בי איי וזה, אבל בסדר, זה לא רלוונטי. לא, אבל אני מדבר איתך נגיד באקסל. עכשיו נגיד אקסל ומקבוק, אני יודע שלא תמיד חברים הכי טובים. זה יכול לעבוד עליהם בצורה חלקה ונוחה וטובה? חלק, ותורה? חלק, חלק. עכשיו, חלק. למעט מקרים פרטיים שפתאום מייקרוסופט מוציאים איזה עדכון חדש שדופק לך את החיים ליומיים. עכשיו, אה, סימנו את כל השורות של הטבלה שמעתיקים, לחצנו לחצן הימני וקופי, ואז לחצנו על הל באחת מהשורות באזור היעד ובחרנו באפשרות הוסף תאים שהועתקו או insert copied cells לא הבנתי שי למה מישהו רוצה לעזור לי מישהו כאן בבית נמצא איתי ומבין למה לא סתם עשיתי קונטרול C קונטרול V האם זה רק בגלל שאני קרצייה כי יכולתי לעשות קונטרול C קונטרול V מה הבעיה מה היתרון? זה פשוט, זה, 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 פשוט זה פשוט עושה את ה... זה פשוט לוקח את כל מה שהעתקת ועושה אותו במדויק על, על הנקודה שעשית אותו. זה יכול לבדוק את כל מה שרשמת מתחת. קודם כל, אם יש לי הרבה מאוד עמודות וכולי, אני מוודא שאני לא מפספס שום דבר, אבל לא צריך לגרור עצי הנשמה. דבר שני, זה הרבה יותר מהיר בצורה הזאת, אבל הדבר המרכזי ביותר שלי אישית מאוד עוזר בעבודה, זה שאני לוחץ כאן, אני רוצה להוסיף שורות. אני, אין לי תמיד מקום, המצב היה קודם, אני מזכיר לכם שהגיליון שלי היה בנוי כך. כלומר, אם הייתי סתם עושה קונטרול C, קונטרול V, זה היה דורס את מה שמופיע מתחת. ברגע שאני מייצר העתקה דרך הערכים פה, קונטרול C ואז הוסף תאים שהועתקו, אקסל אוטומטית מעתיק את השורות ודוחף. את כל יתר התוכן שקיים בגיליון כלפי מטה, כך שלא תהיה דריסה כלשהי. בסדר? מבינים את ההבדל? אם אתה לוקח, סתם, בוא נעשה את זה עוד פעם אחת שתראו. אם, סתם דוגמה, אני לוקח את זה עכשיו, בסדר? ועושה קונטרול C, בא אלה פה, קונטרול V. אוי, דרס לי. אם לעומת זאת, אני לוקח את הערכים האלה, עושה קונטרול C או העתקה, ולוחץ לחצן ימני פה, הוסף. טעים שהועתקו, ובאנגלית, insert copy cells, הופ! הוא יודע לדחוף את התוכן הנוסף למטה, ואז אני לא חושש שדרסתי אותו. עכשיו זה נשמע טריוויאלי ומטומטם, זה מאוד מאוד חשוב. פתאום אתה מדביק על דברים, אוי, לאן זה הלך, אתה צריך להיות זהיר ולהבין את האלמנטים האלה תוך כדי תנועה. אני אחזור למצב המקורי, ואנחנו כאן בכל מקרה. עכשיו. אגב, זה לא הדרך היחידה לפתור, אבל זה כלי ששווה להכיר. Insert copy cells, לא כולם, לא כל המתחילים מכירים, copy-paste כולם מכירים. כמעט כולם. טוב, ומה אתה רוצה לעשות אם זה שי? אז האמת היא שכתבתי פה כל מיני נדרשים. אבל אני רוצה לרגע לעשות את זה קצת יותר חי. לא רק הנה, את זה עושים ככה. אני רוצה שתסתכלו על זה כמו בני אדם גדולים וחריפים וטובי לב, חלקכם, ולהבין מה מגעיל פה. ואני טוען שהדבר המגעיל הראשוני, גם אם זה לא לפי סדר הסעיפים, זה שהעמודות פה מגעילות, קטועות, לא מופרדות ומובחנות מיתר הנתונים. וואלה, לא מתאים, אני מסתכל על זה, אני לא מבין מה קורה פה. עזבי שמחלקת טכנולוגיה פה דרוסה כמו החיים שלי. לא, לא, לא ברור לי. ואז אני אומר, אוקיי, אז בלי קשר לסדר העבודה והנדרשים, בואו נסדר טיפה את המבנה, סליחה, ואת המראה. אני אומר, תראו, אני רואה פה מחלקת טכנולוגיה, ואני רואה פה מחיר ליחידה לפני. מה, אני צרפתי? לא, כנראה חסרים נתונים. ואז אני אומר, אוקיי, איך אני מתמודד עם זה? הראינו לדעתי במפגש הקודם, וכולכם, חלקכם גם מכירים, שאני תמיד יכול להרחיב את העמודות בהתאם, כך שיהיה לי מספיק מקום, נכון? הופ, הופ. דאבל קליק, נכון? אני גם יכול לעשות דאבל קליק או להרחיב את הכותרת של העמודה הזו. הבעיה היא שאם אני עושה את זה במקרה הפרטי הזה, גאיז, זה קצת סריכה. למה? כי תראו איזה עמודה גדולה. על מה ולמה? אני רוצה שכל עמודה תהיה לי 200 רוחב. תראו כמה מקום ריק יש לי פה. ניהול טוב של הגיליון שמאפשר לי לרכז נתונים בצורה מרוכזת, בלי לגלול ימינה ושמאלה כמו משוגע, כדי להגיע לכל הערכים בעמודה, יש לו ערך. אז מה אני עושה? אני יכול לבוא ולהחזיר את זה למצב המוצא או בקירוב לכך, לא להגזים, אולי ככה, וללחוץ על הכותרת או על התא שגרם לי לבעיה, על התא שגולש בצורה לא רלוונטית, לחצן ימני, פורמט סיילס, או עיצוב טעים, כי זה ים ים ים, ובתוך alignment או אישור, תכף אני ארשום הכל, יש אפשרות לגלישת טקסט או rap טקסט. נרשום את זה תכף בעברית מי שירצה להתנסות, אבל אם אני עושה את זה enter, הופה, אז הכותרת נעשית קצת יותר שמנמנה. אבל לפחות ברמה הוורטיקלית אני לא צריך עמודה שתראה כמו גיהנום ותתפוס לי את כל העמוד. כן. במצב המוצא הייתי במצב שבו אני צריך להרחיב את העמודה ככה. יוצר לי מלא מקום ריק פה לאורך כל הגיליון, זה מטומטם. מכוער ומטומטם, כמו האקס. ולכן מה שאנחנו עושים זה אומרים, ושוב, זה לא חובה, יכול להיות שתגיד אישה, אל השימושים שלי, אני לא רוצה את זה. אני לא מכריח וכל דבר לפי העקרונות, אבל בהחלט אפשר, כשמדובר בעמודה, פשוט להגדיל את ערכה, וזה גידול פעם אחת, על ידי לחצן ימני, עיצוב תאים, אישור וגלישת טקסט. בואו נרשום את זה. לא, אותו רעיון. כן. אז... אחרי לי אחרי זה. צריך לשפר לך אותו. <laughs> עכשיו, ואז אנחנו אומרים רגע, הכלים שהפעלנו, הכלים שהפעלנו לאו דווקא לפי סדר הנדרשים אלא לפי עקרונות. זיהינו שבכותרת עמודה אי e של מחיר לפני מע"מ גולשת ולא רואים את כולה אחד מהכלים להתמודדות עם הבעיה הוא הרחבת העמודה, אבל הכלי הזה יוצר עמודה עם מקום ריק ולא יעיל, כמו שהראיתי קודם חבר'ה, המצב הזה הוא לא יעיל מבחינתי, ברוב המקרים. לכן השתמשתי בכלי אחר, שנקרא גלישת טקסט על תא הכותרת עצמו. איך עשיתי את זה? לחצתי על התא הזה, קליק אחד, או קליק ימני. על התא, זה היה E58, 58, בחרתי בעיצוב תאים, או באנגלית זה נקרא פורמט סלס, בתוך התיבה שנפתחה, בחרתי ב טקסט או alignment, ובחלק התחתון של המסך שנפתח, אחרי שעשיתי קליק על זה וקליק על זה, בחרתי בגלישה טקסט. ובאנגלית, ראפ טקסט. באופן כזה, אקסל יודע להשאיר את רוחב העמודה קבוע שזה הרבה יותר אסתטי אבל אם יש מלל עודף לדחוף אותו למטה אוטומטית זה מאוד יצא לי מזה, כי כשאני מרחיב עמודה, אני נדפק לכל העמודה. כשאני מרחיב שורה, זה רק השורה הספציפית, עולם אחר. עכשיו, טוב, אני ממשיך הלאה. מה לגבי מחיר כולל אחרי מע"מ? האם אני יכול לרפפ אותו? לעשות עליו ראפ? לכאורה אני לא חייב, אבל תכלס נראה לי שכן. אתם יודעים למה? כי גם אם תכלס אני רואה פה את כל המלל, אתם רואים שהוא כאילו משתלט על שני תאים? עכשיו זה חצוף. אם זה טקסט אחד, הוא תכלס מופיע בתא אחד. הרי אותה בעיה תהיה לי אם עכשיו אני אוסיף עמודה, בסדר? אני אקרא לזה לודמי לתיכון. פתאום מחיר כולל אח. מה אתה קונה אחים? מה קורה פה? אחים זה מהבית, לא קונה. ולכן? אנחנו מחזירים את זה, וגם פה נעשה פורמט סיילס, עיצוב טעים, אליימנט, אישור, ראפ טקסט, גלישה, ז'י לא יכול לעשות שכל השורה תהיה אפשר כי הוא לא... אפשר, עם מברשת עיצוב או לסמן את הכל ולעשות, אבל לחזור על זה, makes it perfect. אוקיי. אז זה בסדר גמור, אני לא רוצה להסתכל הלאה. מה עוד? ואז נראה את הנדרשים, כי אני רוצה שנלמד... ככה להרגיש את הנתונים ואת העיצוב. עוד דבר מעניין, שמאוד קלאסי אגב, סליחה, בנים אתם גרועים בזה, אבל לא יצא לי לראות כותרת של מישהי שסיכמה, והיא לא עשתה לה איזה מרקר יפה, איזה קו תחתון, איזה גופן שונה ככה. וגם כאן, גם אם לא תמיד, בהרבה מקרים אני רוצה לייצר איזושהי הפרדה בין הכותרת לבין יתר הנתונים, זה פשוט יותר קריא. אז לעיצובים בסיסיים עוד נגיע וכולי, אבל בואו נעשה משהו קטן, בסדר? אני מסמן את כל הערכים האלה. כדי להדגיש איזו שורת כותרת, אני יכול לעשות כל מיני דברים. אחד מהכלים שלי, אחת מהאפשרויות שלי, הכי פשוטה בעולם, כמו בוורד וכאלה, זה פשוט הדגשה. קונטרול B, או ללחוץ פה בסרגל הכלים על ה-B. עוד דבר שאני יכול לעשות, וזה גם נחמד, זה לייצר קו תחתון מתחת להכול. עכשיו, הרבה אומרים קו תחתון זה קונטרול u או היו הזה, אבל אני אומר לא, זה מכוער כמו הלילה, יש את השיר הזה, מכוער כמו הלילה. אז נכון, לא מתאים לי, אם את עושה את זה, מבחינתי, את לא, לא התקבלת לעבוד אצלי. אז מה אני כן רוצה? אני רוצה שתהיה לי כמו קו של סרגל, מתחת לכל ערכי הכותרת פעם אחת. כן? פעם אחת. ואיך אני עושה את זה, את הדבר הזה, פעם אחת? אני הולך ללחצן פה, בראש המסך, אני לא חייב, יש לי עוד אפשרויות, אבל לפה. לוחץ עליו, ואז נפתחות לי מגוון רחב של אפשרויות. אחת מהן היא גבול תחתון. שבעצם אומר איזשהו קו תחתי מתחת לכל סריית התאים המסומנים. אני אעשה לזה סקרין שוט כדי שלכם נוח, לא רק תיאור מילולי, אבל בגדול, וופה. עושה לי אופה. נעשה פה thick bottom border. גבול תחתון עבה. שליק? אה. looks better. עכשיו, בהרבה מקרים אוהבים, גם אם לא תמיד, לייצר עוד דבר אחד קטן, שנקרא הצללה. תכלס מילוי. אני מסמן את כל הערכים האלה, את כל ערכי הכותרת. פה, אה, אני רק ארשום את זה שנייה קודם, שאני לא אשכח. רגע. זה היה הכלי ראשון, פשוט רפ-טקסט. כלי שני. בנוסף אמרנו מה עשיתי פה מי יעזור לי? שואל לא הבנו כלום, מי יעזור לי מי שלא הבין כלום, מה עשיתי פה ולמה? אהה ולמה עשיתי את זה בשביל מה קו תחתון? מה? מה? יופי. לאחר מכן הדגשנו את הכותרת כדי להפרידה מיתר הנתונים. עשינו זאת על ידי סימון תאי הכותרת ולחיצה על קונטרול פלוס B או סימון או קליק על b כנראה לכם בסרגל הכלים העליון הריבון ריבון העולמים פה, oh, יש לכם את ה b הזה בנוסף וואו בנוסף הגדרתי קו מפריד בין שורת הכותרת לבין הנתונים עצמם על ידי סימון שורת הכותרת ולחיצה על ככה וזה הסקרינשוט שלי פוף מה זה שי? לא רואים כל כך? לחצתי על אני אולי אעשה את זה בסקרינשוטים כפולים לחצתי גם על זה שנייה על הדבר הזה. ובתפריט שנפתח על גבול תחתון עבה, או thick bottom border. למה עשיתי כאן double? אני רוצה thick. עשיתי כאן thick או, או double? עשיתי thick. כן. אז בואו נעשה את זה ככה, גבול תחתון עבה. מצוין, mm -hmm. שייקה, הבנו אותך. יאללה, תקתק, תקתק, אתה -תק, רק מראה לנו פה עיצובים. בסדר, בסדר, שנייה. תכף נעשה איזה משהו חישובי קטן. כן. שי, מה אתה תשאל במבחן? איך עושים גבול עבה? אחי Uh, מאוד יכול להיות שיהיה איזה הגד שאומר מה מקובל בהצגת כותרות ואחד ההגדים יהיה הדבר הזה וחלק מההגדים יהיו מתקדמים יותר. קורה שיש הגדי פח, צריך לדעת גם את הבסיס, גאיז. מי שזה משתעמם, אז יכול לחזור שיעור הבא. בכל מקרה, אנחנו אומרים, ואז לחיצה על סיק, bottom, border, או גבול תחתון, עבה, מצוין. אוקיי, okay, גאיז? זאת אומרת, ואולי אני אפילו אעשה את זה עם שיוכים, כדי שאף אחד לא יגיד שהוא לא מבין מה עשיתי איפה. כאן, איזה כלי הופעל? או, זו שאלה טובה ממבחן. איזה כלי הופעל? סביר להניח על התא הזה מבין הכלים הבאים. א', גלישת טקסט, ב', הרחבת עמודות, ג', שינוי גודל טקסט. מה הסביר להניח שהיה פה, ואז את אומרת, שוב, לפחות לפי הכלים שלמדנו כרגע, זו גלישה. טקסט, כי אני רואה כאן טקסט ארוך, אני רואה פה טקסט שהוא יותר מהרוחב של העמודה המוגדרת, עובדה שהוא גלש, לפחות בינתיים, למרות שיש עוד כלים, זו הגלישה של הטקסט. אוקיי, אז זה בעצם דבר ראשון. דבר שני שעשינו באופן כללי, זה להתייחס לרוחב. או לדגש של הגבול התחתון וההדגשה, נסמן פה שתיים בהקשר הזה. יופי. ועכשיו מגיעים לי העיצובים הנוספים. איזה עיצובים? קודם כל, אני לא אוהב, יש לי כנראה הרגל מגונה כזה, אני לא אוהב שמוצגים לי ערכים באלפים בצורה הזו. לא אוהב. למה? כי אני לא יודע אם המספר כזה, כמה זה ארבעת אלפים? זה ארבע מאות? לא יודע. אני צריך חייב פסיקים, לא, לא רוצה חייב, יש לי סטייה של פסיקים. אפילו בתרגילים במתמטיקה אני כותב פסיקים, את יודעת? באמת? אין, לא יכול. ובהרבה מקרים, בטח כשמדובר בנתונים של עסקאות, בערכים כספיים שהם מאוד גדולים, זה הרבה יותר נעים לי. איך אני מייצר את הפסיקים האלה אוטומטי? אז יש כמה דרכים. הדרך המומלצת. היא באמצעות עיצוב שנקרא עיצוב מספר. עיצוב תאים זה משהו שאנחנו נעשה אותו בהרבה מאוד קונטקסטים, הוא קשור להרבה מאוד תטע פריטים, אבל אחד מהכלים של עיצוב תאים הוא לעצב ערכים כמספר. איך אני עושה את זה? אני מסמן את כל הערכים הרלוונטיים, לא משנה לי כל כך אם אני מסמן גם ערכים נוספים, לוחץ על הלחצן הימני, פורמט סלס, עיצוב תאים, ובתוכו על נאמבר, על נאמבר ועל מפריד אלפים. בואו נגדיל את התא הזה שתוכלו לראות אותו, <coughs> ובואו נראה קודם רק שזה עובד. פופ! <coughs> איי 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 איזה יפה אתה. אז בואו נלך לפה. את <coughs> יכולה בהגדרות של אקסל להתחיל לעצב את כל הברירות מחדל שלך. אבל את לא יודעת על איזה תוכנה את עובדת ובמחשב של מי, צריכה לדעת לעשות את זה בעצמך. בואו נלך לפה. תודה רבה. בואו נלך לפה. תודה רבה. בואו נלך לפה. תודה רבה. ו... נרד למטה. אינסרט. אז רגע שי, לא הבנתי מה עשית פה. תנו לי את זה רגע בחצי משפט שיהיה מובן יותר מהמלל שלי. מה עשיתי? לא, או יופי. בשלב הבא רציתי פסיקים מפרידי אלפים בערכים המספרים, לכן סימנתי את התאים, לחצתי על הלחצן הימני, עיצוב תאים או פורמט סלס. בתפריט שנפתח לחצתי על נאמבר או על מספר בעברית. ובתוכו, גם על, זה פעמיים נאמבר, זה גם נאמבר למעלה וגם נאמבר בסוג העיצוב או בקטגוריה. מה לעשות? זה כמה פעמים. כדי שיהיה ברור, אני אפילו אעשה לכם את זה ככה. לחצתי גם על הנאמבר הזה, זה אחת, או על המספר, וגם לחצתי על הנאמבר פה, מה לעשות? אחרי שעשיתי את זה פה, בתפריט מימין, נפתחו לי שתי אפשרויות. יותר משתיים, אבל שתיים עיקריות. אפשרות אחת אומרת כמה ספרות אחרי הנקודה נרצה להציג. הממ, hmm, זה מעניין. אני סימנתי פה אפס, כי רציתי שהערכים יהיו עם אפס ספרות אחרי הנקודה. אם הייתי משנה את זה אחרת, בואו אני אראה לכם שנייה, רק בשביל הספורט. נניח אני מסמן את הכל, לחצן ימני, עיצוב טעים, נאמבר נאמבר, אם אני משנה פה נניח לארבע ספרות אחרי הנקודה העשרונית, Enter, זה מוצע כך. אני ממש לא רוצה את זה, אני רוצה אפס ספרות אחרי הנקודה העשרונית, אבל אפשר לשנות את זה לפי טעמכם, הכל תלוי בדרגת הדיוק הנדרשת להצגה. אבל אם יש נגיד מספר שהוא משלם, אני רוצה שתקבע בעד השיפור הזה, אין את צריכה להחליט, מה את רוצה? אם אי אפשר עוד. אי אפשר, צריכה להחליט כמה ספרות אחרי הנקודה את רוצה, פורמט נאמבר מגדיר את זה. כן. לכל דבר יש דרך הרבה יותר קצרה, אבל, אבל אין דרך של קוסטומיזציה כל כך רחבה, את מבינה את הקטע? ברור שאני יכול להגיע לנאמבר גם מפה, אבל הוא לא ייתן לי את כל האופציות שאני מקבל מתוך התפריט הזה. זה בדיוק הכי. כן, אבל אני רוצה לדעת שיש כאן תפריט שלם, עם ספרות אחרי הנקודה, עם צורת הצגה, צודקת. עכשיו, בדרך כלל מה שקורה זה שכל מה שמופיע פה, בסרגל הכלים, יש לו וריאציה יותר מתוחכמת בתוך עיצוב תאים. לא תמיד צריך את הווריאציה המתוחכמת, אבל זה נחמד לדעת. אוקיי, אגב, הסימן הזה... של נאמבר uh, כללי לא יעזור, אם אני רוצה לעשות פסיק מהיר לפחות בגרסה שלי אני צריך לעשות אקאונטינג ואקאונטינג זה כבר משהו אחר. בכל מקרה, אז אני לוחץ כאן מספר ספרות אחרי הנקודה העשרונית, אני רוצה ערכים שלמים אז בחרתי ב-0 לדעתי ברירת המחדל היא שתיים, ומפריד mm -hmm. אלפים פסיק סימן טבעי כדי שיכלול מפריד אלפים ודבר מגניב לגמרי, שחלק מכם לא, זה תלוי בגרסת אקסל, לא לכולם זה מופיע, אבל יש אפשרות לבחור כאן בסוג ההצגה. מה זאת אומרת? למדתם חשבונאות? בחשבונאות מאוד אוהבים, ותקנו אותי אם המרצה שלכם פעל אחרת, להציג מספרים שליליים בסוגריים. יופי. אני לא רוצה לעשות סוגריים באקסל, מה, אני בחיל האוויר המצרי? אקסל יודע, קבלו, שאם אני שם פה מינוס 4 למשל, אני יכול לעצב את זה בפורמט כזה, שערכים מספריים שליליים יוצגו אוטומטית בסוגריים סקזר. כרגע לא נעשה את זה, אבל ברעיון הכללי, יופי. עכשיו, אז מספיק לי ככה. תודה רבה. אחרי שעשיתי את זה, קיבלתי טבלה שמתחילה להיראות. קצת יותר טוב, מעולה. מפה והלאה נשאלת השאלה, אה, אגב, שנייה אחת, מפריד אלפים, אני ארשום גם את זה, שלוש. אחרי שסיימתי עם העיצובים לדעתי הכי בסיסיים בעולם, אה, עוד דבר קטן שאני אעשה, זה אני אעשה גם הצללה של הערכים, כלומר אסמן את הכותרת בצבע, אסמן את כולה. וזה באמת, אפשר לעשות את זה מעוד מקומות, אבל פה זה מאוד טריוויאלי שאני אעשה את זה מהתפריט של הצביעה הזו. אני אפילו לא, לזה אני לא אעשה הסבר, כי זה מאוד מטומטם ופשוט. בסדר? סימון בצבע. זה זה. את יכולה גם לבחור שאין לך רגשות, no feel, את מכירה? זה אם את אחרי פרידה קשה, זה אוסר. אוקיי. ואז אני יכול כאן לבוא ולציין סימון בצבע של רקע טעים לכותרת, תודה רבה. עכשיו, once עשיתי את זה, מה עוד אני יכול להפעיל פה ואילו עוד כלים אני צריך להכיר. so, בוא נראה. העתקתי את הטבלה? כן. הצבתי? כן. עכשיו רוצים שהעצב את נתוני המחיר כנתונים כספיים. שלצידם המילה שקלים. איך אני אעשה את זה? למרות שכתוב פה שח. לכתוב את המילה שח? לא יודע. אז אולי אני אלך פה על uh, currency, זו אפשרות אחת, אבל אני כרגע אלך על עיצוב תאים בצורה יותר מלאה. לחצן ימני, עיצוב תאים, בתוך number, למרות שיש את זה בעוד מקומות. כן, <קליק>, okay, קליק ימני. עיצוב תאים או פורמט סיילס, ואז יש לי קרנסי, או אצלכם זה יהיה מטבע, אני ארשום את זה גם בעברית וגם באנגלית שיתאים לכל הגרסאות. ואז אני יכול לבחור איזה מטבע את רוצה, את רוצה לטין, פאפמידאו, את רוצה צ'ירוקי, את רוצה... לא, אני אקח שקלים פה. יופי, nicely דן, ואני יכול לעצב את זה איך שאני רוצה קצת, לשחק עם זה, מפריד אלפים, לא מפריד אלפים. דבר, דבר. אם בא לך שהערכים שליליים יהיו באדום, את יכולה. דבר, דבר. כי את יכולה או שיופיע באדום בסוגריים, או שיופיע לא באדום, את יכולה לשחק דבר, עם זה. דבר. כן, נטו ויזואלי. אז הנה, יפה מאוד. אוקיי? אז אני ארשום את זה. בנוסף okay. הראינו, שדרך תפריט זה ניתן גם לבחור באפשרות currency או מטבע וכך דואגים להציג את הכיתוב שח או ערך מטבעי אחר לצד הסכום המספרי. יופי, תענוג. הלאה. צרו תא עזר שיכלול את שיעור המע"מ במקום שהוא סמוך לטבלה. מה? כן. איך אני רוצה לעשות את זה? אני כותב פה בצד, ערך שנקרא פה, לא משנה איפה, באיזשהו מקום בגיליון, אפילו כאן אני יכול, שיעור המע"מ. כמה שיעור המע"מ היום? 17 אחוז. מה עוד לא אה, בקרוב יעדכנו, כן, כן. שיעור המע"מ, קונטרול בי. יופי, זה טייזר. עכשיו, אנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא. למה שיעור המע"מ מעניין אותי? כי, אמנם יש על זה יותר עבודה בהמשך, בעיבוד נתונים, אבל אני נותן טעימות תוך כדי, מבקשים את נתוני המחיר כולל מע"מ. חבר'ה, את נתון המחיר כולל מע"מ, אני מחשב בהגדרה, לפי מחיר לפני מע"מ, כפול 1.17 אם אתם מכירים, או כפול 1 ועוד שיעור המע"מ. כך זה עובד. אז צריך לייצר נוסחה, נכון? נוסחה חישובית טהורה, לא פונקציה, לא נעליים, שמתחילה בשווה, וממשיכה במה? במחיר לפני מע"מ, שאותו אני כופלת, באחת ועוד שיעור המע"מ. עכשיו, לאט, אין בעיה לבוא ולציין ככה את שיעור המע"מ, פשוט 17%. 1.7% באחוז זה שיפט 5, אין בעיה. אבל שיטה כזו היא קצת של חיל האוויר המצרי. למה? נכון, אבל למה זה חיל האוויר המצרי? כי את אמרת בעצמך שעוד מעט המע"מ ישתנה. ואז מה? אני אכנס לנוסחה ואשנה אותה כמו בימי הביניים? לא. או, אז מה שאני הולך לעשות זה, ואני אסביר את זה למטה, כשאני רוצה להוסיף או לייצר מניפולציה קבועה על ערכים, למשל, לכל הערכים להוסיף 17%, לכל הציונים להוסיף פקטור של 5 נקודות, הדרך הנעימה והנכונה לעשות את זה, גם אם לא היחידה, היא לרשום את הערך הקבוע שהתווסף לתאים בצד כתא עזר, ואז לבנות נוסחה שתישען עליו. כך במקום כפול 1 ועוד 17 אחוז שעובד ברמה העקרונית, מתמטית זה יתפוס דרך נכונה הרבה יותר, היא לכפול באחד ועוד שיעור המע"מ פה. אם אני עושה את זה, היתרון הוא שבמידה ושיעור המע"מ ישתנה מחר ל-18 אחוזים, לא אצטרך להתערב בנוסחה ורגע ואיפה זה רשום ובוא נתקן, לא. אני הולך לטייזר הזה, אני משנה בו רק את המספר הזה. לא ממש עזר, נכון? שיטילי. פרצי, פרוץ, פיאט, 120 אחוז מע"מ. נכון. Okay. עכשיו, אגב, מי שאומר למה זה לא השתנה, כאן זה כן השתנה, פשוט הערכים הם מעוגלים לשקל הקרוב. ואגב, <coughs> אולי באמת נעשה, את המחיר כולל אחרי מע"מ מעוגל yeah. לשתי ספרות אחרי הנקודה העשרונית, על ידי לחצן ימני, פורמט סיילס, קרנסי, תלוי מה את רוצה, יכול להיות שמספיק לך המחיר. כן, כן, מה שאת רוצה, מה שאת רוצה תעצבי. ואני אעשה פה שתי ספרות אחרי הנקודה העשרונית. אני יכול, כן. כן, הכוונה ביתה ספציפית, כן. אוקיי. עכשיו, שיעור המע"מ 18%. אחוז, כן, את הבנת אותה יותר טוב ממני? אין, אין, יש לך וייב עם המנדא. עכשיו, שיעור המע"מ 18%. עכשיו, יש לי רק בעיה אחת, סתם, יש לי מלא בעיות, תראו איך אני נראה, אבל באופן כללי, 94.4, אם אני גורר את הזבל הזה למטה, שזו דרך להעתיק ולחזור על תהליך יישובי הרבה פעמים, אתה זוכר איך גוררים ומשכפלים? אני הולך לפינה השמאלית התחתונה של התא, זה נקרא הנדר, זה כמו ידית. עד שהסמן, שאולי לא רואים אותו כל כך, הופך לצורה של פלוס שחור רזה. פש"ר לפעמים אני קורא לו. תראה, כאן זה לבן, לא יודע אם רואים כל כך, כאן זה שחור רזה. לבן, שחור רזה. אגב, אם אתה לא במקום הנכון, זה כמו כפפה של קוסם. בסדר? הוא מנתח, תלוי מה לא עושה לך אסוציאציות. אבל כאן זה פלוס שחור רזה, זו ידית הגרירה. ואם אתה נמצא על פלוס שחור רזה, ואתה לוחץ, לחצן רגיל שמאלי, וגורר, עכשיו הוא יחזור על החישוב לכל התאים האחרים. עוד לא שחררתי. אני בונה את המתח פה. שחרר? פופ! יצא בול, אה? אוי, לא יצא בול, שייקה! למה? זה נושא שעוד נדבר עליו הרבה בהמשך, אבל נותן עליו טעימה. מה שקורה זה, שכאשר אני גורר נוסחה, כלפי מטה, אקסל ממש מנסה לחשוב בהיגיון. הוא אומר, אם אתה גורר למטה, כנראה שאתה רוצה את המחיר שנמצא אחד למטה, וגם כך אקסל משער, המע"מ הרלוונטי לעסקה יהיה אחת למטה גם. עוד פעם, אם אני מייצר נוסחה באקסל וגורר, אקסל משער, אלא אם אני אומר לו משהו אחר, שכל הערכים אבל השורות של הגרירה יהיו נמוכים יותר, וככה גם בתאים הבאים. זה קצת בעיה, כי אני לא רוצה שההפנייה למע"מ תשתנה. מה אני עושה כדי למנוע את זה, guys? התשובה היא קיבוע. שימו לב. כדי למנוע מהערך של ההנחה כאן, משיעור המע"מ, סליחה, להשתנות במעבר בעת גרירה למטה, אני רוצה להגיד לאקסל, תקשיב אחי, אל תשנה בחיים שלך את השורה שבה מופיע המע"מ. תמיד תתבסס על המע"מ שבשורה 54. ואיך אתה אומר לו להינעל כמו רוטוויילר על שורה 54? אתה מסמן דולר בדיוק לפני מספר השורה בתא שצריך להישאר קבוע. למה צריך לכתוב שווה לפני שמתחילים חשב? הגדרה. עכשיו, לא כאילו, אה? לכי לישיבת המפתחיל של מייקרוסופט, תגידי, לא טוב לי, דרונר. לא טוב לי, זה לא ציוני. אוקיי. אוקיי. עכשיו, כשאני גורר את זה, תראה מה קורה, אחי. פופ, קודם כל מספרים יותר מסתדרים, אבל מעבר לזה, דאבל קליק, אתה רואה הוא די נעול על ה-18, למרות שזה למטה. את המחיר הוא כן שינה, את המע"מ לא. למה? כי את המחיר, אם תשים לב, לא סימנתי פה דולר. לכן כשאני גורר למטה, את המחיר ליחידה הוא מוריד למטה וזה טוב לי, על המע"מ הוא נעול וזה פצצה לי. ולכן, אני לוקח את הדבר היפה הזה, קונטרול C, מה, מעתיק אותו, ואז אני אומר, כדי, איך לפה, כדי לחשב את המחיר כולל מע"מ, פעלנו בשני שלבים, ראשית, כללנו את שיעור המע"מ באחוזים, 17%, אחוז, אני אשנה אותו, זה לא 18, הופה, הכל משתנה פה. אל תדאג <תדרגות> עוד שנייה זה ישתנה ל-18. יאללה, יאללה, איך הוא אוהב מיסים, הילד הזה. אה, אתה גר באילת, אה? אין לך בעיות. ראשית, קלענו אני גר בבאר שבע. <laughs> זהו, אתה מבין, כלל. ראשית, כללנו את שיעור המע"מ באחוזים. היה לי נורא כיף uh, לעשות את זה, נהניתי מאוד. Uh, בתא עזר, נרשום רק, בתא העזר. תראו, תעשו אותו איך שאתם רוצים, אבל תא העזר אצלי היה E56 כמדומני, כמה הוא היה? פה K, 54 בכלל, אז K, 54. <coughs> רגע, שי, לא הבנתי. מה זה טייזר בכלל? למה אתה צריך את פשוט תכפול באחת ועוד מע"מ. מדוע? מי יעזור לי? למה יש צורך בכלל לרשום בצד? פשוט כופל באחת שבע עשרה. מישהו זוכר מה היה היתרון? יופי! מדוע? משום שזו דרך עבודה נכונה בהרבה, במצב כזה אם יחול שינוי בשיעור המע"מ נצטרך לשנות רק את K54 ויתר החישובים שניזונים ממנו ישתנו אוטומטית. שזה בעצם חלק מהקטע של אקס אתה רוצה לעבוד חכם, אתה רוצה לייצר משהו שאם משהו משתנה אחי אל תדאג אחי, אני מוציא לך דוח חדש תוך שנייה, אין בעיה. אני אשנה לך את זה, נשלח לך דוח חדש. בום. אה, אתה רוצה פקטור לסטודנטים הבכיינים האלה? אין בעיה. שנייה אני משנה את התא של הפקטור, שולח לך דוח עם ממוצע חדש. כיף! אוקיי. עכשיו, לאחר מכן, בנינו בתא, איזה תא זה היה? זה היה תא F59 פה. את הנוסחה הבאה שגררנו כלפי מטה. בואו נראה מה הנוסחה. נעתיק אותה כמו שהיא, דאבל קליק, אני פשוט מעתיק אותה. ונסביר כל רכיב בה. או יותר נכון, אתם תסבירו, כי אני לא מובן. ידידי לי פלצי. מה זה שייקה, מה עשית פה? זה הכל כאן אותיות לא, לא ברור. אז קודם כל, שווה. למה שווה? כי מדובר בפעולה חישובית של הוספת מע"מ למחיר עסקה. בסדר? אם לא בסדר, תגידו. ואז לקחתי את המחיר לפני מע"מ בשורה הראשונה, ואז כדי לייצר לנו את התוספת של המע"מ, כפלנו באחת ועוד שיעור המע"מ, כזכור שיעור המע"מ נמצא בתא K54. ואז נשאלת השאלה, K54 נניח הבנתי שי, לא בטוח אבל נניח, מה זה לעזאזל הדולר? כאשר מציינים דולר לפני מספר השורה בתא מסוים, גורמים לאקסל להינעל על השורה הזו. בדרך כזו, אם נגרור, נשכפל את הנוסחה כלפי מטה, עדיין תבוצע הפניה וחישוב לפי אותו תא של מע"מ שזה מה שאני רוצה. בסדר? אם לא הייתי עושה זאת והייתי גורר את הנוסחה, אקסל היה חושב שעבור השורות הבאות המע"מ הוא בתא K55 או K56 וכן הלאה, וזה כמובן לא נכון. יפה. נורא כיף לכם לעבוד איתי, נכון? אז בואו נעשה פה, זה הרומנטיקה הזאת. ארבע, ברופ. ברופ. ועכשיו את אומרת לי את הדבר הבא. שייקוני, מה עוד אתה רוצה? הניחו כעת כי הלקוח זכה, זכית, בהנחה של חמישה אחוזים מהמחיר כולל מע"מ. שרי עמודה חדשה, והשלימי אותה, כך שתבטא ערכים כולל מע"מ ואחרי הנחה. כלומר, קחי את המספר פה, בקיצור, תורידי ממנו, תגלחי ממנו חמישה אחוזים. אז אני אומר, כתוב עשו זאת וכולי, אבל לאט. קודם כל, מה שיעור ההנחה? נכון, אני כותב לי פה, תא עזר. למה תא עזר? <תעזר> כי אם בהמשך ארצה לתת שיעור הנחה שונה, כי המבצע הסתיים, או כי את כבר לא סטודנטית, וכן הלאה. אני רוצה להיות מסוגל לשנות את זה בהתאם. אז שיעור הנחה? nicely done. ואז אני יכול לייצר פה עמודה חדשה, ולהעתיק את העיצובים שלה באמצעות קונטרול C, קונטרול V על התא, מחיר כולל מע"מ אחרי הנחה, והוא יהיה לפי שווה, מי יעזור לי לכתוב את הנוסחה? זה, צ'ק, כפול, מה זה להוריד אחוז ממשהו? או פחות האחוז כפול, או כפול אחת פחות האחוז. ככה זה, להוסיף אחוז מסוים זה כפול אחת ועוד האחוז, להוריד אחוז מסוים זה כפול אחת פחות האחוז. יפה, אז בעיקרון זה החישוב הבסיסי, אבל כמו שאת אומרת, גם עבור שיעור ההנחה, אני רוצה לשמור על מה? על קיבוע השיעור הזה, ולכן שיטילי קלנצי הוא קלוץ. זה לא ביניהם, זה לפני מספר השורה. את יכולה להגיד ביניהם, אבל זה לא נכון. זה לפני מספר השורה. ככה אומרים. אם את שמה את זה פה, את יכולה להתחכם ולהגיד, שוי, זה גם לפני מספר השורה פה. לא, זה לפני העמודה. וכששמים את זה לפני העמודה זה שומר רק על העמודה? בדיוק, וגם וגם זה נועל אותך הכי כמו, לא רוצה להגיד. עכשיו, eh, nicely done, ועוד נדבר על זה כמובן באריכות בהמשך, את זה אני יכול לגרור כמו מערכת יחסים גרועה? יופי. יצאה הגיוני, אני תמיד אוהב לבדוק סבירות. כן, פחות נרא, נשמע סביר שהמחיר ירד, אוקיי. אני, עוד דבר שאני אוהב לעשות אחרי שאני עושה את הגרירות האלה, זה דאבל קליק על אחד התאים, כדי לראות שההפנייה הנוצרת באקסל היא באמת למקומות הנכונים. ועל פניו אני רואה, כן, אני רואה שהדברים הם בסדר, ההפניות וכולי. יופי. נייס. Nice. עכשיו, אמרו שצריך לעשות זאת כאשר הערך מוצג כשבר עשרוני וכאחוז. למה הכוונה? כאן זה עניין כללי. בהרבה מקרים סטודנטים אומרים לי שכדי לחשב אחוזים במחשבון, ככה הם רגילים, הם מחשבים, נניח, סתם דוגמה, כמה זה חמישה, נניח מופיע להם ב... לא יודע, במימון. הם מקבלים 0.075, ואז הם אומרים, שי, אני עושה כפול 100 כדי לראות כמה זה באחוזים. מכירים את הקטע הזה? באקסל אם אתם עושים את זה, אתם נכנסים לכלא. כי 0.075 זה 7.5 אחוז, ו-7.5 זה יחידות שלמות. במילים אחרות, אם הייתי כותב פה את שיעור ההנחה, במונחים מספריים, אני לרגע אשנה פה את העיצוב, הייתי עושה פה 0.05, זה, זה ההנחה, כן, זה היה עובד בדיוק אותו דבר. אם הייתי כופל את זה במאה, כדי לבטא את זה באחוזים לכאורה, המצב היה פקקט, אין קשר. כלומר, אין דבר כזה, אין דבר כזה לכפול במאה באקסל, זה עיוות שהמציאו לכם, כדי שלמי שקשה עם אחוזים, הוא יסתדר עם זה. אבל זה לא נכון. ערך באחוזים הוא שבר עשרוני. אתה לעולם לא מאבד אותו עם מכפלה במאה. יש לך שתי אפשרויות, אך יקר. או שאתה כותב 0.05, או שאתה כותב 5 ואחוז. זהו, שניהם יובילו לאותה תוצאה, כי זה אותו דבר, אבל אני לא כופל אקטיבית במאה בשום אופן ובשום צורה. טוב. גלישת טקסט עשינו. עוד דבר קטן. בצעו שימוש באלט-אנטר ליצירת כותרות ברורות יותר. זה בעצם תחליף לגלישת טקסט שהוא פחות מתוחכם. נניח שמסיבה כלשהי לא מספיק לך שיופיע מחיר ליחידה לפני מע"מ בש"ח, את רוצה שיופיע מחיר ליחידה, שורת רווח, ואז לפני מע"מ. את יכולה לעשות את זה באופן הבא, את הולכת למקום הרלוונטי בתא ולוחצת על Alt שמאלי ו-Enter. כשאת עושה את זה, את יכולה ממש לקחת את הערכים האלה כאילו מדובר בטבלת word, אלט שמאלי ואנטר, ואם את עשירה ויש לך מקבוק, אז זה אופשן ואנטר, אופשן וריטר. אלט שמאלי ואנטר, ובמקים זה אופשן ואנטר. אז אני רושם פה, מה זה אלט ואנטר? זה בעצם, כמו הסדרה, שובר שורות, נכון? אלט, שמאלי, ו-Enter ואו Option ו-Return למי שהשיר אימק. טוב, עוד דבר קטן, הוסיפו עמודה של תאריך רכישת המוצר, נוסיף פה,

תלמדי ללחוץ אלט, באמת. קורס לחיצת אלט, מטעם המרכז האקדמי פרס. אל תלחצי חזק, חבל המחשב. אוקיי. לא, עובד מצוין, הכל בסדר. אוקיי. הוסיפו עמודה של תאריך רכישת המוצר, ארבעה המוצרים הראשונים נרכשו ב-1 בינואר 2024, ויתר המוצרים נרכשו ב-5 בינואר 2024. עשיתי קונטרול C, קונטרול V, שיהיה לי מהיר. קונטרול C, קונטרול V. ביקשו שזה יהיה מעוצב בפורמט תאריכי. מה זה אומר אגב בפורמט תאריכי? תשימו לב. אם אני כותב כאן 1 בינואר 2024, נניח בצורה הזאת, אקסל לא מזהה שמדובר בתאריך. מבחינתו כתבת פה טקסט, אחי. אם אתה כותב את זה בפורמט שהראיתי קודם, ממש כמו שאתה רגיל, אבל עם סלאשים, 1 בינואר, אפילו תכתוב כאן רק 24 אם נוח לך, בסדר? אוטומטית הוא יודע שמדובר בתאריך, והוא עושה השלמות לפורמט מקובל. זה יותר נוח. תאריכים עובדים עם פורמט שמלווה בלוכסנים בין חודש, שנה ויום. אז אם אני כותב פה את התאריך בצורה הזו, זה לא פורמט תאריכי. אם אני כותב את זה ככה, זה כן פורמט תאריכי. <ש> כן, <ש> כן. <ש> סלשים עם פורמט של יום שנה, אני אכתוב את זה. כלומר, לבצע כתיבת היום, סלש, כוונה לזה, בסדר? כתיבת החודש, סלש, וכתיבת השנה אפשר גם בפורמט מקוצר, למשל 24. וזה מה שיצא פה, וזה מאוד יפה ומאוד רומנטי. גם את התאריכים האלה, אם בא לך, את יכולה לעצב. פורמט סיילס, את הולכת לדייט, ותעשי את זה איך שאת רוצה. את יכולה שייכתב גם היום, אם בא לך. את יכולה שזה יירשם בצורה אחרת, תתנסי, אבל זה כמובן הפורמט שאני אישית מאוד אוהב. לא, את שאלה יכולה שאלה גם שאלה מה שאת רוצה לעשות, כן. אצלי הכל באנגלית, אז לכלל ברירת מחדל, כן. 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 עברית זה לא, לא שפה טובה לדאטה סיינס. אוקיי. לא שאני דאטה סיינטיסט, לדאטה אנאלייסס, סליחה. עכשיו, ואז אנחנו אומרים את הדבר המאוד חתיך הבא. עוד משהו שאתה רוצה להגיד לנו? לא. מבחינתי, מבחינתי סיימתי <ש> את השאלה הראשונה, כן אני איתך. את יכולה להוסיף ימים, כן, נניח פה ועוד אחת. הפרשים בין תאריכים או שעות אנחנו נעשה עוד מעט. יופי, אז בעצם שי חפרת לנו הרבה, מה אתה תכלס רוצה אם אתה ככה תיתן לנו על זה סוג של מעוף הציפור בצורה רחבה, אוקיי? אז כל מה שעשינו היום, בינתיים כמובן, עסק בעיצובים, בעיצוב של כותרות, בעיצוב של גלישות, בעיצוב של סוגי ערכים, מספרים, תאריכים וכן הלאה, וגם התחלנו לתת את הכיוון לחישובים שמתבססים על תאי עזר, משהו שלאט לאט נפתח בהמשך. שתוק. ואז אנחנו אומרים את הדבר החתיך הבא. שאלה שתיים. את הנתונים האלה אני לקחתי מנתונים של רשת בינלאומית בתחום הנקניק. כן, נקניקוס אנד קו. עכשיו יש כאן את המכת, בסדר? <laughs> מה קרה? יש כאן את המכת, שזה SKU, אולי אני ארשום את זה. יש כאן את הדיסקריפשן, שזה תיאור. יש כאן מי אחראי על הנקניק הזה? <laughs> <laughs ויש כאן את המחלקה, איפה זה נמצא, אתם יודעים מה זה אייל? אתם יודעים מה זה אייל? זה כמו הטור הזה, אני לא יודע איך זה נקרא בסופר. כן, כמו הטור הזה בסופר, שיש את האייל של הפסטה והאייל של הממתקים והזה. מחלקה. לא יודע. ופרייס... כן. פרייס פר יוניט, מה זה פרייס פר יוניט? אנגלית מתקדמים פה גם על הדרך. מחיר ליחידה וסטוק קוונטיטי כמות. סבבה, בקיצור, מחירים, כמויות, מכתים, מה שאתה רוצה. עכשיו, כאן יש לך מלא סוגים של נקניק. נקניק בקר, עוף, נקניק טורקי. לא, זה נקניק הודו, אומרים. אה, נקניק כבשה. נקניק חזיר. נקניק טבעוני. נקניק פרה שדחפו לתבלינים לטוסיק. נקניק עם עוף שדחפו לו שום לטוסיק. נקניק... <laughs> הבנו. עכשיו, די, אל תצחיקי אותי. עכשיו, אנחנו רוצים לקחת את הנתונים של הטבלה המקורית הזו וגם לעשות עליה כל מיני עריכות, לא כל כך אכפת לי שזה באנגלית או בעברית, בואו נראה. ניקח את הדבר הזה, אגב, אתם יודעים איך אני אוהב להעתיק נתונים? לא סתם ב-Ctrl C, Ctrl V, אלא לסמן את השורות, Ctrl C, ואז ללכת לאזור היעד, וכדי למנוע דריסת נתונים נוספים, אני אלך לכאן, לחצן ימני, וארשום לי, כתבתי זה למעלה כמובן בהדרכה, אוסף תאים שהועתקו, ואז אם יש לי תוכן למטה, הוא לא יידרס חס וחלילה. וופ. תודה. ואז אני מתחיל לעבוד. קודם כל, עצבו את הטבלה. הדבר הזה נראה כמו הצרות שלי. איך אני משתמש בזה? אז קודם כל, מה כדאי לי להדגיש לדעתכם? כותרת, יאללה בוא נדגיש את הכותרת, תודה רבה גברתי, הנה. גלישת טקסט, הגיוני שיהיה פה? סטוק וואן, פרייס פר אוו. בוא נעשה פורמט סלס או עיצוב טעים בעברית, ויישור, או אליימנט, וראפ טקסט, או גלישת טקסט, תודה רבה. בופ! הדיפרטמנט הזאת גלשה לי על החיים, מילה ארוכה, ואני כן אזיז טיפה, איי, נגיעה. יופי. עוד דבר שנחמד לי פה, שלדעתי אני גם רוצה לעצב אותו, זה הדיסקריפשן, בסדר? נראה לי אני גם אגרור אותו קצת, את יודעת? כי אין לי פה מקום ריק. כי אני לא רוצה שזה ילך לפי מה שעשיתי למעלה, זה יותר מדי לפעמים, הבנת? תלוי במצב. אבל אפשר פה שני קליקים אולי. יופי. עוד דבר מעניין, רספונסיבל אמפלואי, איפס, ראית דאבל קליק מה עשה לי? אז אני בדרך כלל נזהר פה. כי אם יש תאים למעלה שהם גולשים הרבה, בדיוק. לכן הדאבל קליק, זה על כל העמודה, לכן הדאבל קליק אני לא משתולל ממנו, אני לא מתלהב, יש דברים שאני אוהב. זה דאבל קליק הוא כזה, נראה יפה עד שהוא דופק לך את החיים. עכשיו, גם בואי, בדרך כלל אני לא מרחיב עמודות ל-200 קילומטר, תזיזי את היד קצת, תפריל את השרירים. אוקיי, <laughs> זה האימון שלי, את מבינה? <laughs> שי, אתה הולך לחדר כושר? <laughs> לא, אני מרחיב עמודות, אחי, אתה לא יודע מה זה. אוקיי. ידנית אבל, לא דאבל קליק, כאילו, אני... זה. אוקיי. אממ... אה, כך קריאטין כזה. <laughs> די, שי. אז יש כאן מחלקה וזה. עוד דבר שמאוד יפה לדעתי, ולא חובה, אבל יש לי כאן חלק מהערכים שהם לא מיושרים וזה מפריע לי. תגידו לי לדעתכם מה יותר יפה, ככה? תסתכלו על זה טוב? או ככה? ככה, נכון? טוב, זה סתם לעצב באמצע, אתם יודעים את זה, זה כמו בוורד. אוקיי, אז הדגשה עשיתי. קו תחתון, מישהו זוכר איך אני עושה קו תחתון? יפה, פה למעלה. תיק בלום בלר. יש מה שאת רוצה. את יכולה גם דרך לחצן ימני, מעבר לאפשרויות כאן, את הולכת לעיצוב טעים, ואז את יכולה, מה זה להשתלל פה בבורדר? וואי, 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 וואי. את יכולה צבעים ומור קולורס, ואת יכולה לבחור עיפרון בצבע, ש... בצבע של בבל גם, ולעשות את הקו התחתון בבבל גם. יהיה לך מסטיק. נכון? לא מתאים. לא, אי אפשר ורוד. מי משתמש בוורוד בעסקים? קרניישן? קרניישן את רוצה? קרניישן? אוקיי. אז קו תחתון עשיתי? כן. הטייה. מה זה הטייה? נכון? עשיתם יפה. בדיוק! איך אני עושה הטייה? זה נקרא איטליקס. אגב, אני לא יודע למה, אולי אתם יכולים להגיד לי, בטוח יש לזה הסבר בקלות בגוגל, למה קוראים למוטה איטליקס, זה I, את רואה שכתוב פה I? B זה בולד, אין בעיה. I זה underline או underscore, אבל I זה איטליקס, איטליקס זה מוטה. אז השאלה מה הקשר, אבל תבדקו את זה אחר כך. טוב, מה עוד יש לי כאן? הצללה, הצללה הכוונה רקע בצבע כלשהו, אתם... לא, אבל... או גם הצללה של האותיות עצמן, רקע בצבע. אישור, עשיתי לאמצע. גלישה טקסט, יופי. ואז, יש לי כאן מיזוג תאים ואו מברשת עיצוב. תכף נראה מה המשמעות בהקשר הזה. אני בעצם בא ואומר את הדבר הנחמד הבא, לא חובה לעשות את זה. כשאני מדבר על מברשת עיצוב, אגב, באופן כללי, זה אומר שנניח שאני בינתיים שיניתי מסיבה כלשהי רק את התא הזה לפורמט מסוים, ושאר התאים לא שונו. נניח אני מבטל פה בכוונה את ההצללה, מבטל את ה-B, מבטל את הבורדר, ככה. במקום לעצב את כל אלה בעצמי כמו התא הזה, הדרך הקלה והנוחה היא להשתמש במברשת העיצוב. מברשת העיצוב זה אייקון שאני אעתיק אותו, שיהיה לכם יותר קל לראות, שנראה כך. בעברית הוא נקרא מברשת עיצוב, באנגלית הוא נקרא בשם המקצועי יותר, פורמט. וכדי לפעול באמצעותו, מה שאני רוצה לעשות זה ללחוץ על התא הרלוונטי, ללחוץ על מברשת העיצוב, ואז, אתם רואים שזה השתנה לצורה של מברשת? לסמן את כל תאי היעד שאני רוצה להכיל עליהם עיצוב דומה. קליק. אה, יפה. Okay. אבל זה דפק אותך, שי. זה דפק אותי כי כרגע בתא הזה לא הגדרתי גלישה. זה לא משנה. שימו לב שאם הייתי מגדיר פה גלישה, בואו אני אראה לכם. פורמט סיילס. אליימנט. wrap text, יופי. אם עכשיו אני אעשה על זה מברשת עיצוב, זה לא יפגע לי בגלישה. יופי. עוד דבר מעניין, זה הנושא של מיזוג תאים. מה זה מיזוג תאים? נניח שלא מתאים לי שכתוב פה מיט, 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 מיט. אני רוצה שתהיה לי טבלה יותר אלגנטית, לא תמיד זה טוב, אגב, יש לזה חסרונות. שבה תוצג המילה מית פעם אחת, כלומר יש כאלה שאוהבים שזה מוצג ככה, תראו. כאילו זה יותר אסתטי לבוא ולהגיד שכל הנקניקים האלה הם מסוג בשר, מבלי להעמיס את הקורא בהרבה מאוד מידע שחוזר על עצמו שוב ושוב ולא תורם לו ערך. כדי למזג תאים ביחד, וזה כמובן ישאיר רק את המידע בחלק מהם, ובראשון שבהם, אני מסמן את כל התאים הרלוונטיים, ולוחץ על הכפתור של מיזוג תאים. זה בדרך כלל מיזוג ומרכוז נקרא, אבל מיזוג תאים, ופחות אכפת לי איך זה נקרא באנגלית או בעברית, יותר מעניין אותי לדעת שיש את האייקון הזה עם החיצים לצדדים. אתם רואים שהוא עושה כזה צ'יטילי? אז דקה, אני אזיז את זה לפה, שיהיה לכם יותר נוח אחר כך שאתם קוראים את זה. מזוג תאים. יפה. אז תעשו לפה. רגע. מברשת עיצוב היא כל כך יפה. יופי. פאו. אגב, אתה עובד עם סקרינשוטים, אלעד? יאיר. יאיר? לא, אתה לא עושה... קונטרול ש... קומן שיפט ארבע וזה? יאיר. אז שים לב יאיר, מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, זה עוד דבר מגניב. אה, לא עשיתי פה את המיט מיט מיט. רגע, תזכר את יותר ספציפי עם היעירים שלך, למה יש לו שתיים? רגע, רגע, מה לעשות בית? תהיה יותר ספציפי עם היעירים. יש פה גם יאיר אחד בזום. אה, יש פה יאיר בזום. אבל יאיר שבזום אין לו מק, זה בעיה, כן. מה אתה אומר? איזה נסיך טוב, אז אם ככה אני צריך להכיר גם אותך. כן, אני איתך. מה שאיקד אתה מכיר אותי מעולה. דיברתי איתך אחרי מבחן. רגע, אתה יאיר שמכיר את זה שפיתח, אתה מאבד? לא, אני יאיר זה שדיבר איתך אחרי המבחן בניהול מערכות מידע, שקלת את הטוסט. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה כדי להעלות אותו למעלה, אז אני פשוט, יש לי אפשרויות עיצוב פה, את רואה? להזיז אותם למעלה למטה, תראי שנייה, פה למעלה, אני יכול, הופ, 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 הוא רץ וקופץ, כמו כלבלב קטן שלא יודע קץ. עכשיו, אגב, אם בא לך... זה עצמו מה במחשב כי זה רואים, זה לא מעניין, משהו כאילו מעניין זה... אה, סרגל? כן. כן, זה ידפוק אותי, אבל כן, אפשר. טוב. עכשיו... כן, השיעור הבא אולי נעשה את זה. שימי לב לעוד דבר שאת יכולה לעשות. אתה עופי על זה, בסדר? זה יהיה בפלאחסנות. הופה, איזה סטייל, אה? לא? טוב. לא. כל מקרה, חזרה לעניין. אתם מכירים גם את המישהו. מה הבעיה באמת בכלי הזה? אני יכול לעשות את זה, כן. אבל מה הבעיה בזה שמזעקתי משהו? לא משנה אם מזעקתי חלק או הכל, מיזוג קטעים באופן כללי זה, זה כמו הדאבל קליק. הוא יפה, אבל הוא מאוד בעייתי, בסדר? כמו האקסיט. ואז אני אומר לעצמי, איך אני עובד עם זה? בהרבה מקרים מה שאני רוצה לעשות זה לבצע מיון של ערכים. על מיונים וסינונים עוד נדבר בהמשך, אבל בינתיים ככה בואו נקבל קצת מושג. בהרבה מקרים אני רוצה לבצע מיון, למשל, לפי מחלקה או לפי מחיר וכן הלאה. הדרך לעשות מיון בצורה הפשוטה ביותר היא מאוד נוחה ונעימה. אני לוחץ על דאטה או על נתונים, לוחץ על סורט או על מיון, אז בואו נרשום את זה, לוחץ על דאטה ואז על הכפתור, אני אגדיל את זה שתראו, שנראה כך. הנה, דאטה, ואז הכפתור הזה. לוחצים על נתונים או דאטה, ואז על הכפתור הזה. אוקיי? Okay? מסמן הכל, לוחץ על מה? נתונים או דאטה, ואז על הכפתור שנראה כמו צילום המסך שלי, סורט, ואז אני יכול למיין לפי מה שארצה. למשל, למיין לפי, הופה, פה, רגע, אה סליחה, סורד ביי, סורד ביי, פה, בקולום הראשון, אני רוצה למיין לפי מחיר, פרייס פר יוניט. אז אני אראה לכם את איבדו השיח הזאת. סייף טו קליפ, נגדיל אותה קצת בינתיים. פרייס פר יוניט, ונעשה אוקיי. מה זה? למה אי אפשר? כשאתה ממזג תאים, אתה דופק לאקסל את המוח, הוא לא מבין מה זה. זה נראה יפה בעין, לפעמים זה שימושי, כשהטבלה נורא פשוטה, אבל בהרבה מקרים מיזוג תאים בנתונים עצמם לא מאפשר לך לבצע עליהם אחר כך מניפולציות, כי הוא לא יודע מה זה התא הזה. זה תא אחד? זה כמה תאים? מה יש שם בפנים? כאילו, איך אני ממיין תאים שקשורים לתא אחר, שהוא אחד שחל על כולם? מה קורה פה? זאת אומרת, וזה מה שרציתי לעשות כאן, לא אף דווקא ללמד אתכם מיון, שעל זה יהיה לנו דיון נפרד לגמרי, אלא יותר על ההבנה שברגע שאני מנסה לבצע את המיון הזה, אם יש לי תאים ממוזגים, אז כמו בחיים, אני נדפק. במילים אחרות, כשחלק מהתאים ממוזגים לא תמיד, זה יכול לייצר לי בעיה במיון ובכלי ניתוח נוספים, כמו סינון, וכן הלאה. אה, הוכחה. ברגע שאתה מזהה לו, מסמן לו את כל אלה, ולוחץ על דאטה או על נתונים ועל מיון, הוא יודע, אם אתה מסמן לו פה V, הוא אגב סימן את זה אוטומטית, הוא משער שהשורה הראשונה היא שורת הכותרות. ואז הוא יודע... שאם תסמן לו לפי החלק של הכותרת של פרייס פריוניט, ממיין לפי זה... פרייס פריוניט אז כאילו הוא פולט את בדיוק. עכשיו, אתה יכול למיין גם לפי מלא דברים. אתה יכול, נניח, אתה עושה טבלה של כדורגל. אז אתה עושה לפי נקודות, ואז לפי הפרשי שערים, אתה יכול לעשות מיון רב שלבי, הוא מטורף. כרגע נסתפק נס, בזה. עכשיו, הדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות, שזה תמיד ביטוי בעייתי, כי הדבר האחרון זה מה שאתה לא רוצה לעשות, אבל אני מאוד רוצה לעשות, זה... להציג קווי רשת ואז לבטל אותם, בסדר? זה כמו ריבי, תוציא את הטחינה. אז בואו נראה, הציגו קווי רשת ובטלו אותם, מה זה קווי רשת, גייס? קבלו. בהרבה מקרים, כשאני מכין קובץ אקסל, במיוחד כסיכום לתלמידיי המעצבנים, אז מה שאני אוהב לעשות, אם אני כותב סיכום כזה כמו במערכות מידע או משהו יותר טקסטואלי, לא נוח לי שהטקסט מוצג עם תאים סביבו. אתם מבינים את ההבדל? אז ברור שבטבלה אני רוצה להראות את התאים, נשמע לי הגיוני, אבל כשזה טקסט, תראו, אני כותב פה טקסט, פתאום יש קווים באמצע, מגעיל נורא. אני יכול לבטל את קווי הרשת, את ההצגה הטבלאית שנאכפה עליי, באופן הבא. אני אלך לתצוגה או view, ובתוך תצוגה או view, יש משהו שנקרא קווי רשת, או גרידליינס. אני אראה לכם בדיוק, הולכים לתצוגה או vU, בואו נגדיל את זה. הולכים לתצוגה או vU, ועושים את זה. ואז את יכולה להציג את הגרידליינס, או לא להציג. עכשיו, תלוי מה את מעדיפה. אגב, בהרבה מקרים, אפילו כשאני בונה טבלה, אני אוהב בלי קווי רשת. זה נראה סליק, כזה, זה נראה יפה, אבל לפעמים זה לא נוח לי. אבל אל תתבאסי, כי גם אם בחרת להציג בלי קווי רשת, ואת רוצה שטבלה מסוימת בתוך הנתונים תוצג עם קווים, את יכולה לסמן אותה אחות יקרה, הופ, לסמן אותה אחות יקרה, ולבחור בהום, ולבחור בבורדר, ולבחור בעול בורדר. זאת אומרת, קווי רשת, קווי רשת זה לא ברירת מחדל. קווי רשת זה בסך הכל אופן ההצגה הבסיסי של אקסל. אבל אני לא יכולה נניח לסמן משהו ואז פשוט לבטל. כי תראה, רציתי עכשיו... אז אני עושה ככה וככה, כאילו אני רואה את המסך. תכף נראה את זה. קווי רשת אי אפשר לבטל על חלק, okay. תחליט okay. אם את רוצה. Okay. כן, okay. עכשיו אם את רוצה, קבלי קבלי טריק מחיל האוויר המצרי לבטל קווי רשת לכאורה באזור ספציפי, נניח שאני רוצה קווי רשת, בסדר? אבל אני רוצה אותם רק בחלק מהמקומות, נניח שאני לא רוצה אותם פה, יודעת מה אני עושה? מסמן את הכל, צובע בלבן. ואז זה מוחק לי את קווי הרשת רק באזור הצבוע, אבל זה לא באמת הפונקציה של קווי רשת, זה סתם לאנוס את ה... אגב, גם פה את לא רואה קווי רשת, כי צבעתי בצהוב. אה, אוקיי, יופי. אה, לא נשאר לנו יותר מדי זמן לדעתי, ולכן את הנושאים העיקריים שלנו, אני מבחינתי אה, סיימתי בהקשר הזה, ועברנו גם על רוב הרכיבים של יחידות 3 ו-4. עכשיו, במפגש הבא, לא נשארו לנו יותר מדי יישומים, ואנחנו נתחיל סוף סוף לעבור ליותר ויותר חישובים מגניבים. היישום הראשון, אגב, שיהיה במפגש הבא, יהיה אחד הפשוטים, אבל הכי מדליקים, שגם חבר'ה שיודעים אקסל בהרבה מקרים לא מכירים אותו, וזה ניהול דוח שעות באקסל, לפי שעות של שעון. אנחנו נלמד איך עיצוב של ערכים של שעות, מתורגם באקסל כשאני רוצה לבצע פעולות. את קודם שאלת אותי, למשל, שייק, האם אני יכולה להוסיף לתאריכים יום או יומיים? ואמרתי לך, כן. ואז השאלה מה לגבי שעות, איך זה עובד גם, אז נעשה את זה. אחרי המפגש הזה, אחרי המפגש הבא, שכבר יהיה עוד טיפ-טיפה יותר מעשי, מעבר לעיצובים, המפגשים העוקבים כבר יהיו נטו, הרדקור, פונקציות, וחישובים, וניתוחים, אז יש למה לחכות. זהו. את המפגש הזה בתצורתו המוקלטת אנחנו נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. אני אעלה לכם בעזרת השם עד סוף היום. עוד כל מיני תרגילים, סלש שאלות אמריקאיות לבדיקת הבנה, כדי לראות שזה גם יתכנס לכם לבחינה ולסילה, למרות שהדברים פה הם יחסית פשוטים בינתיים, וזהו, נהיה בקשר, ושיהיה לכם רק טוב, לעת עתה. אילה ליקה. תודה שי, אחלה יום. להתראות שייקוני.